כאילו, אתה אומר, הכניסו אותך לגן עדן, התרגלת לאווירה, ועכשיו אתה כבר לא נהנה. לא רק שאינו נהנה, אני סובל, כי אני אפילו לא רואה את היתרונות. כאילו, הוא סובל מכך שטוב לו, כל כך טוב לו, עד כדי כך שהוא לא יודע שטוב לו. אתה כבר סובל מזה שכל כך טוב לך. לא, אבל אני גם סובל מזה שאין לי ריגוש. כאילו, אין לי... איך יוצרים ריגוש? מה זה ריגוש? תגדיר ריגוש, מה אתה רוצה? ליצור ריגוש? ריגוש זה הכוונה... במערכת יחסים, נכון? ריגוש זה סוג של הרגשה שאין לך משהו, חיסרון, ואתה רוצה להשיג אותו ואתה מתאמן בשביל. אז או שתיצור חסרונות חדשים, או שתיצור חסרונות חדשים ותמלא אותם מחדש. אתה מבין מה אני מתכוון? לא. דוגמה, נגיד אתה מול בן אדם אחר, נגיד אשתך, לצורך העניין, נניח, או שתיצור חסרונות חדשים, ואז יוכל להיות ריגושים חדשים, או אכזבות חדשות. אתה יודע, אם אתה נכנס למצב של ליצור ריגושים, אתה גם יכול ליצור אכזבות. אתה יודע מודל, נכון? בפשיטות, יש לך רצונות? אוקיי, כשהיא מילאה לך אותם, עלך טוב. סגרנו? יפה. עכשיו התרגלת לטוב הזה. זה מבנו? עכשיו, אתה אומר, איך אתה יכול להתלהב עוד פעם ממה שהיא נותנת? אז או שתיצור חסרונות חדשים, זאת אומרת, כאילו, אוקיי, אם עד היום רצית משהו, עכשיו תרצה הרבה יותר, ואז היא תתעד כדי כך שאפילו תרגיש רע מזה שיש משהו שאתה רוצה ואין לך, ואז שהיא תיתן לך את זה, אם היא תסכים, אז אתה תתרגש מחדש. אבל, מה הסיכון של הדרך הזאת שיכול להיות מצב שאתה תיצור את החסרונות, ואז אתה תתאכזב, ואז אתה תתאכזב. החסרונות כבר נוצרו על ידי השוואות. אוקיי, אז הנה, אז מצאנו את הפתרון. אז עכשיו היא צריכה למלא לך. זה הבעיה, אבל. אז היא צריכה למלא לך. יפה, אז עכשיו היא צריכה למלא לך את החסרונות האלה. ואם אני לא רוצה... אז תתאכזב. למה אנשים מתאכזבים? כי הם רצו משהו. אבל למה שאני פוגע... או אפשרות נוספת, או אפשרות נוספת, שאת הרצונות הקיימים, תצמצם את עצמך לאיזו תקופה, כאילו תרצה יותר את מה שאתה כבר רוצה, ואז אתה תרגיש יותר את המילוי במה שנותנים לך. איך? איך מה? איך לי לתת את מה שכבר ממילא יש לי. לדוגמה, או על ידי שתצום, במובן של איך תהנה יותר מאוכל, על ידי שלא תאכל, אז אתה מאוד תרצה את האוכל, או על ידי שתראה אחרים רעבים. אז כאילו זה יגרום לך לחוות את הרעב שלך דרכם. הבנת? מה אתה הבנת? אני לא מבין... שאלת אותם אורי, מה אתה הבנת? שאתה חייב להיות שתן כדי להרגיש עליו, אתה חייב שיהיה לך חיסרון ורגש לך. אז או שתיצור רצון חדש, או שתגדיל את החיסרון, ואז אתה מסתכל בזה שגם תתאכזב, אבל מקבל את הסיכוי שאולי פתאום תתרגש מחדש. ומה יקרה כשתתרגש מחדש? אתה תרגל עוד פעם. ואתה צריך להגדיל את החיסרון עוד פעם. לא, אבל השאלה היא למה הוא רוצה ריגוש, למה? למה הוא רוצה ריגוש? איזה שאלה זאת? זו שאלה טוב, נכון? זאת אומרת, יש לו משהו רע כאן? כן, כי חסר לו ריגוש. למה זה למה? בן אדם רוצה לדעת שטוב לו, בן אדם אפילו מוכן לסבול כדי שהוא ידע שטוב לו. בן אדם אני מוכן לסבול קצת, העיקר שאני יודע שאני אוכל לראות מזה שטוב לי. תמשיך אתה. זה כאילו... כאילו, היומיום הוא הופך כזה מן לחסר ערך ומשמעות, כי אתה... אתה בעצם מתלונן, הבן אדם שהיה חולה, וכל הזמן באו אליו רופאים, מטפל בו וזה, ואתה בתשומת לב, ואז הוא התרפא, ועזב את הבית חולים, הוא אומר, החיים משעמים עכשיו. אין תשומת לב, הם מבקרים, אין הטבות, אין זה. זה החסרונות של להיות בריא. אתה מבין מה אני מתכוון? נגיד גלעד שליט לדוגמה, אתה מבין? מתי שהוא ישכחו אותו. מה יעשה הבן אדם? מה הוא יעשה? לך תחמש, לך תחמש. הרי התשומת לב שהוא קיבל, הוא לא יקבל אותה לנצח. הוא יגיד חבל שלא חטפו אותי יותר, חבל שהוא לא יחטפו אותי עוד פעם. אבל לא כל כך יכול לתשומת לב. טוב, אתה הבנת את הכוונה? לא, אני לא הבנתי את ה... אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. ההורים שלו שפגשו אותו בפעם הראשונה, חיבקו אותו ונהנו, וזה נכון, זו תחושה שלא תחזור על עצמה יותר. כדי שתחזור עוד פעם, הוא צריך לחטף עוד פעם בתקופה יותר ארוכה.
למה? כי אתה יודע, כולנו חטף עוד פעם, טוב, אבל התרגלנו, אבל בסדר, יש אחרות, לא. צריך כאילו לחטף עוד פעם, שעכשיו כאילו זה עם עינויים או משהו, עם סרט, שכאילו ציעו אותו להורג, ואז הוא יחזור. לא אומר, אבל באמת כאילו, איך אתה... באמת, באמת. איך ליד אותו הדמות שאתה חי איתה 10 שנים או 15 שנה, אתה יכול להתרגש מחדש? איך אתה גורם לעצמך להתרגש מחדש מעצמך? אני לא מתרגש מעצמך. יכול לעשות לענות? כן. למה להתרגש מחדש? איך להתרגש מחדש? הוא אמר את זה קודם, אבל בשביל לריגוש צריך חיסרון. הריגוש זה כאילו כשאתה ממלא את החיסרון. אז אם אתה רוצה, תיצור חיסרון או בעיה כלשהי, תפתור אותה, ואז ייצור ריגוש. אם נגיד משם לך. אתה עושה סכסוך, תיצור סכסוך, ואז תפתור אותה, ואז ייצור ריגוש. הוא מנסה לחשוב איך אפשר לפתור את זה בלי סכסוך. לא, אבל אתה רוצה, הוא ממש רוצה ריגוש. הוא כאילו מעבר, הוא מרוב תתגרש, תעזוב את הבית, תרגיש בודד לבד, אחר כך תחזור עוד פעם. זה מה שהוא אומר. או שתוותר על הריגוש, גם זאת אופציה. זהו, למה לא לרצות את ה... להיות בלי ריגוש? לא להפוך את הלרצות. את הריגוש לא מחויב. אני לא יכול לבטר ריגוש, כי אני כבר חוגר אותו עם אנשים אחרים. רגע, הרצון הוא לא כולם. אה? מה לא ברור? מה לא ברור? יש ישות, יש ישות, יש ישות. שאלו, תראה, הוא היה לו חיסרון. בא ישות, מילא לו את החיסרון. עד כאן הגיוני? הגיוני. עכשיו, כל זמן שהוא זכר שהוא היה רעב, הוא היה מאוד שמח מדי שממלאים לו את החיסרון. עכשיו מה קרה? הוא כבר התרגל לזה שמביאים לו אוכל בחינה והכל וזה וזה. הוא כבר אומר, טוב, זה ברור מובן מאליו. עכשיו פתאום בא מישהו אחר, שיש לו יתרונות יחסיים אחרים, כי כל אחד יש יתרונות יחסיים, עכשיו הוא אומר לו, אני רוצה את היתרונות ששם. אבל הוא לא מוכן לוותר על היתרונות שפה. כי אם הוא מוכן לוותר על היתרונות שפה, אז לא הייתה בעיה. הייתה פחות בעיה. אני למעשה רוצה לקבל... תבין את הדבר באופן ריאלי. רגע, תבין את השכל שבדבר. יש ישות שיש לה יתרונות מסוימים. יש ישות שיש לה יתרונות אחרים. עכשיו, שהוא מפנטז על הישות האחרת, לצורך העניין, אז הוא חווה את הריגוש במחשבה. אבל הוא אומר, איך אני יכול לחוות את אותו ריגוש בצורה שיש לי כבר? נכון. תשובה, כדי לחוות או שתסבול פשוט, או שכדי לחוות את הריגוש. צריך טוב לדעת לסבול, אתה חושב לחיית. לא, כי זה היה פתרון. תגיד, אוקיי, תסבול, זהו, סובל, החיים האלה סובל, הם לא מושלמים, זה מה יש. לא מתאים לך, תעלים את עצמך. לא, באמת, מה אין פתרון לזה? לא הכל, לא הכל מושלם, מה אתה רוצה? יש מה, אתה מכיר משהו מושלם? אין מושלם, מה אתה רוצה גם וגם? היה יותר גרוע, לפחות עכשיו, עוד יש לו ריגוש איפשהו בדמיון. תאר לעצמך שאת כל מה שהוא רוצה מקבל, מתלונן למשהו אחר, רגע, עכשיו נדפקתי מאוד יותר. עכשיו יש לה גם את זה וגם את זה וגם את זה וגם את זה, עכשיו קרה לה שום חסרונות, עכשיו אני מרגיש מאוים, עכשיו אני בכלל בבעיה, עכשיו כבר עבדה תקוותי. היית מוצא חסרונות, גם אם היית מה שאתה רוצה, היית מוצא בזה חיסרון, זה הברדה. אבל איך להרגיש על משהו שהוא שלי, שהוא לא שלי? אתה שואל איך להתלהב יותר ממה שכבר יש לך. נכון. תשובה, או שתרצה יותר חסרונות נוספים, ואז תראה יתרונות נוספים בדבר. מה? או שתרצה, לדוגמה, נגיד שיש לך בן אדם שאתה נהנה ממנו, תבקש, כאילו תרצה בתוך, תיצור לעצמך, תגיד, אוקיי, איזה עוד יתרונות יש בה שאתה לא נהנה מספיק עדיין מהם. ונגיד איזה יתרונות חדשים אפשר ליצור ביחד, או תיצור חסרונות חדשים ותמלא אותם, ותגרום להם למלא אותם אצלך, ואז ירגש אותך. או שתזכר יותר טוב בחסרונות, שהיא מולדת לך כרגע, שנראה לך כמובן מאליו. ואיך תיזכר, או על בשרך, כמו... מה אתה אומר, ערבה? אה? להריב את עצמי כאילו הכוונה? כן, לדוגמה, נגיד לדוגמה. איך הדוגמה? נגיד שאשתך, שאתה בבית המכינה אוכל. אתה תעשה שבוע שלם, היא לא מכינה אוכל. חודש שלם, היא לא מכינה אוכל. תגיד לה, תקשיבי, את לא מכינה לי אוכל בחודש הקרוב. חודש אחד אחרי, אתה מה זה תאריך שהיא מכינה לך אוכל? תמיד את הכוונה? כי אתה נראה לך ברור מאליו. אמת או לא אמת? אמת או לא אמת? לא, אמת או לא אמת? לא, אבל לגבי אוכל, לגבי דברים אחרים. הבנת אותי? תבדוק, מה היא נותנת לך?
תצמצם את זה, תצמצם את זה, לא אמרתי לוותר, אמרתי תצמצם את זה, תקפיא את זה, תצמצם קצת, תעשה את זה בעצמך. תגיד, היא עוזרת לך משהו, תחיד שאתה עוזר, היא לא עוזרת לך יותר, אתה אחרי לעצמך. ואחרי זה תגיד, לא, אני מרגיש בודד, אני מרגיש זה, צריך שיעזרו לי, לא, הנה, פתאום היא תבוא, תציל אותך. לדוגמה. מה אתה רוצה? בשביל יתרון צריך חיסרון. מה, לא הבנת את זה עדיין? עד היום לא הבנת שבשביל יתרון צריך חיסרון? מה, לא הבנת את זה? מה בעצם ראית? שבלי חיסרון אין יתרון. נכון? זה בתור נחמד, אבל גם מציאות כזאת. עכשיו הוא כבר... זה באמת ככה. זה מציאותי. תתן זה הספוק. אתה רואה איזה מציאות, זה כבר פשיט, פתאום סיפור. ואם זה לא מתאים לך, ואם לא מתאים לך המשחק הזה, אתה אומר, לא, אני רוצה התרגשות, אבל לא בא לי להתאמץ בשביל זה. אז לא שתתאמץ קצת, ואחר כך תתאמץ עוד קצת קרק, שזה ייפתר, יחזור הבא אחת לשעה, או שפעם אחת תתאמץ עד הסוף, אז תראה משהו מעבר ונפטר הברדק. לא, אני כאילו מבין שהפתרון הוא אצלי, זה העניין, כי אם אני מחליף כל הזמן... לא, לא, הפתרון הוא לא אצלך, הפתרון הוא אצלי, מה שאני אמרת לך זה הפתרון. לא, זו הכוונה.